אוקיי, אז כבר הרבה זמן אני רוצה לעשות וידאו ככה על ההונדה אינובה שנמצא פה מאחוריי, הנה. אז היום אני אעשה ונספר לכם קצת על האופנוע, הקטנוע הזה שיש לי אותו כבר בערך 24,000 קילומטר, 23,000 קילומטר. אז אני אעביר למצלמה הקדמית ונעשה לכם איזושהי סקירה שלו. אוקיי, אז הנה הקטנוע, וככה אפילו לא שתפתי אותו יותר מדי, אמרתי אני ככה בספונטניות יעשה את הוידאו הזה. יש לי עליו כרגע, אתם יכולים לראות, 33,000 קילומטר, אוקיי? ויש לי אותו מ-11,000 קילומטר שקיבלתי אותו, כלומר אני עשיתי עליו 22,000 קילומטר. מה החלפתי בו? החלפתי עד עכשיו הוצאות, מה שנקרא. הוצאות עד עכשיו זה צמיג אחורי, צמיג אחורי שהחלפתי. היה לי צמיג אחורי מאוד דק, שאני כל פעם דחיתי את ההחלפה שלו, ורק סבלתי מזה בגלל שהיה לי לפחות איזה 4 פעמים של פנצ'רים, עד שהחלפתי את הצמיג האחורי, ואז הפסיקו להיות לי פנצ'רים. זה היה מאוד טיפשי מצידי, אבל זה מה שעצלנות או קמצנות, איך שלא תקראו לזה, עושה לך לפעמים. זהו, אז צמיג אחורי, לא יודע כמה בערך הוא עלה, אני חושב שבאזור ה-160 שקלים, משהו כזה. אולי 20 שקלים יותר, אולי 20 שקלים פחות. יותר בכיוון נראה לי של פחות. אז יש לנו 160 שקלים. אני החלפתי את גלגלי השיניים, אוקיי? עשיתי על זה וידאו גם. החלפתי את גלגלי השיניים הקדמיים וגם את השרשרת. סך הכל אני חושב שכל הסט, שתי גלגלי שיניים פלוס שרשרת, עלה לי באזור 180 שקלים, אוקיי? את זה עשיתי פעמיים. כלומר, פעמיים החלפתי את גלגלי השיניים, לא רק פעם אחת. צמיג קדמי אני בקרוב מאוד צריך להחליף, עוד לא החלפתי, אבל אני צריך להחליף אותו. וגם כן, יעלה לי באזור ה-180 שקלים בערך. חוץ מזה, החלפתי את רפידות הבלמים. החלפתי את רפידות הבלמים אחרי בערך 10,000 קילומטר. אלה הוחלפו. אני החלפתי לבד. החלפתי גם את הרפידות של הטוף. שתי הדברים ביחד, כלומר, גם הסט של הרפידות וגם הסט של הרפידות טוף עלו בערך ביחד באזור ה-240 שקל. אוקיי, אז תעשו את החישוב, 240 פלוס פעמיים שתי החלפות שרשרת, זה 380 שתי החלפות ביחד, פלוס צמיג אחורי. זה הדברים שהחלפתי. חוץ מזה, זה לא עלה לי כסף, אבל החלפתי גם את הצפצפה. אני פעם אחת נתפס לי הבגד על הצפצפה והיא נשברה, ופשוט לחבר היה כזה צפצף, כזה מתג, והוא הביא לי אותו. אז זה לא עלה לי כסף. עכשיו, תקלות שהיו לי. אז ככה, לא היו לי שום תקלות בקטנוע, שום דבר. מעולם לא הייתי צריך לשים אותו בתיקון, בטיפול, בכלום. לא החלפתי לו עד עכשיו פלאגים. עוד פעם אני אומר, 33,000 קילומטר קיבלתי אותו ב-11,000, ואני לא החלפתי לו את הפלאגים אפילו. מה שכן, אני מחליף שמן בקפדנות, אוקיי? מחליף שמן, מפה. מחליף שמן בקפדנות רבה, בערך בין 2,000 ל-3,000 קילומטר. כלומר, כל 2,000 עד 3,000 קילומטר, אני מחליף שמן החלפה מלאה. ההמלצה של החוברת של הונדה היא להחליף כל 4,000. ההמלצה של החוברת של היינס, שזה איך לטפל בקטנוע וכל זה, היא כל 2,000. לי יוצא, באמת יוצא לי לפעמים כל 2,000, לפעמים גם יוצא לי כל 3,000, אבל אני מאוד מקפיד, ואני חושב שזה אחד הדברים שעוזרים לאמינות של הקטנוע. ברגע שאתה מחליף את השמן, אז חלקי המתכת לא מתבלים, השמן מתבלה, והשמן מקבל את כל העוצמה של השימוש, ולא חלקי המנוע. אז זה דבר חשוב שאני עושה ומקפיד לעשות. חוץ מזה, עוד דבר שלא קשור לקטנוע, קשור אליי, זה אני החלפתי פה, אני עכשיו נזכרתי, החלפתי כאן, אתם רואים?
החלפתי וינקר בגלל שאני שמתי שרשרת, סליחה, שמתי רשת, רשת שבה, אתם יודעים, סוחבים חפצים, ואני שמתי רשת שנתפסה פה, ואחרי זה נתפסה גם פה בשרשרת, ומשכה את הווינקר למטה ושברה אותו. אז אני תיקנתי את זה. הווינקר למעשה, קניתי וינקר בחוץ לארץ, כלומר באיביי, והזמנתי אותו, וזה גם כן עלה לי באזור 140 שקלים. זה לא קשור לקטנוע, זה קשור לטמבליות שלי. אוקיי? זהו, אז זה גם כן דבר שעשיתי. הקטנוע מתניע גם היום בנגיעה, בואו נראה אם אני אצליח להראות לכם את זה. הנה, כמו שאתם רואים, זה הסאונד שלו עם פלאג שלא הוחלף, עדיין מתניע בנגיעה. בואו נחבא. מגיע למהירות של 110, אני החלפתי את גלגלי השיניים, עשיתי גלגלי שיניים שנותנים לי מהירות שיות יותר גבוהה, אבל פוגעים במהירות המרבית, ולכן כרגע הקטנוע שלי מגיע, בוא נגיד, בהילוך שלישי הוא כן יכול להגיע ל-110, אבל זה שוחט את המנוע, אבל בהילוך רביעי הוא מגיע לי ל-100, אבל עושה את זה בטורים נמוכים יותר, כיוון שיש לי נסיעות בין עירוניות, אני מעדיף את זה ככה. צריכת הדלק, 50, בין 45 ל-50 קילומטר לליטר. למה אני לא מחליף את הפלאג? כי צריכת הדלק לא השתנתה, אז זה אומר לי שיש לי הצטה טובה, אין לי שום סיבה להחליף את הפלאג, כאשר אני רואה שהוא לא אוכל לי דלק יותר, שהוא מתניע בנגיעה, מה שנקרא, if it works, don't fix it, אם זה עובד, אל תתקן את זה. מאוד מאוד מרוצה מהקטנוע הזה, האם הוא הכי נוח? לא יודע, האם הוא הכי מהיר? ברור שלא, זה 125, אבל הוא הכי אמין והכי חסכוני, ומבחינתי שאני קם בבוקר ואני לוחץ על הסטארטר ואני יודע שאני אגיע, זה הדבר הכי חשוב לי, וגם אין לי הוצאות עליו, ממש ממש, אחד הכלים הכי חסכוניים שיכולים להיות, הכי כלי תחבורה מהחסכוניים ביותר שאפשר להחזיק. גם העלות שלו, בוא נגיד שאם אני ארצה לקנות קטנוע חדש או אופנוע חדש, כנראה שזה יהיה, אז אני לא אמכור את הקטנוע הזה, המחיר שלו, אני חושב בשוק החופשי זה משהו כמו 4,000, אולי 5,000 שקלים, נקרא באופטימיות, וזה פשוט לא שווה, מבחינתי זה עדיף לי לשמור אותו ולנסוע עליו מאשר למכור אותו. אז זהו, זה הסקירה שלו, 33,000 קילומטר, קטנוע נהדר, אין לי מילה רעה להגיד עליו. וזהו, חבל שהונדה לא ממשיכים להביא אותו, אבל אני יכול קצת להבין אותם, כי באמת, מי שקונה את זה, הוא לא צריך לתקן, הוא לא צריך להחליף, וזה יכול לפגוע להם בשוק. כמובן ששרשרת וארבעה הילוכים, כמו שיש כאן, הפחות נהרסים במהירות בין עירוניות, לא כמו וריאטור. וריאטור צריך להחליף בערך כל, אני יודע, כל 15, כל 10 קילומטר צריך להחליף רצועה. פה אין את זה. זהו. זה הסיכום פחות או יותר של 33,000 קילומטר. תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.